מכובדי נשיא המדינה ראובן ריבלין, סגנית יושב ראש הכנסת, דפנה ברק ארז, יושב ראש הסוכנות היהודית נתן שרנסקי, סגן וממלא מקום יושב ראש ההסתדרות הציונית העולמית יעקב חגואל, יושב ראש המועצה הציונית יגאל ביבי, מתאם הפעולות של הממשלה בשטחים האלוף יואב פולי מרדכי, מפקד מג"ב ניצב יעקב שבתאי, סגן הסגל הדיפלומטי שגריר הרפובליקה הדומיניקנית אלכסנדר דלה רוזה, Welcome sir, סגל א', חברי ההסתדרות הציונית העולמית והסוכנות היהודית, משפחת הרצל, קהל נכבד, ידידים יקרים. הייתי כאן לפני כשבוע, ליוויתי את ראש ממשלת הודו, נרנדרה מודי, לטקס ביד ושם, מאוד מרגש. ובגמר הטקס, באופן ספונטני, אמרתי לו, שם ראית את מוראות הגלות, ועכשיו תבוא איתי ותראה את מוקד התקומה. באנו הנה וסיפרתי לו על הרצל. אמרתי לו, He's our modern Moses. הוא לקח אותנו משעבוד לחירות, והתקומה הזאת והחירות הזאת נושאות בתוכן גם מחיר כבד. נשיא המדינה ואנוכי באנו עכשיו מטקס נוסף על ההר הזה. חוט היסטורי מקשר בין מבצע צוק איתן, שעם זכר נופלם התייחדנו, לבין מפעל הענקים שיצר הרצל, שהיה בעצמו סלע מוצק ואדיר כוח. מהי תמציתה של ריבונות? להרצל התשובה הייתה ברורה. בארץ ישראל נשלוט על עצמנו כבני חורין, כולל באמצעות צבא חזק ונשק מגן. לוחמי צה"ל, אמיצי הלב, מגיני המולדת, הם במידה רבה יצירי כפיו של הרצל, של העם כולו, מקדם ועד היום. אבל ספק אם אפשר לחזות את ההיסטוריה המודרנית של עמנו ותקומתנו הריבונית בארצנו בלי האיש המופלא הזה. חיילי צה"ל, ידם אוחזת בלפיד החירות שהרצל הצית, והם מבטיחים שהשלהבת הבוערת לא תכבה. אמרתי לידידי מודי שהרצל הוא המשה המודרני, רואה נאמן של עם משועבד ששואף להיגאל ממצוקת הגלות. קריאת ים סוף בידי משה סימלה את קרני התקווה הראשונות, ואני מייחס חשיבות דומה לקונגרס הציוני הראשון לפני 120 שנה. בלשונו של זנגוויל, אחד מהתלמידים הראשונים של הרצל שהתגייס לסייע לו בבריטניה, על נהרות בבל הוא אמר, על נהרות בבל שם ישבנו גם בכינו בזוכרנו את ציון, על נהר בזל ישבנו והחלטנו, והחלטתנו נחושה לא לבכות עוד. הקונגרס הראשון נתפס כהסדרת הדופק והנשימה של עם שנחשב כמת,
כך התבטא הרצל עצמו. ואכן, זרם חשמלי עבר בכל תפוצות ישראל כשהוא התחיל את פעולתו. גם לנו יש אספה לאומית, גם אנו מדינה גאה, גם אנו פועלים באחדות ובגלוי בשדה הדיפלומטיה הבינלאומית. אני תמיד משתאה מחדש נוכח המסע העצום שהרצל נטל על כתפיו. צרפתים ישבו בצרפת, איטלקים באיטליה, יוונים ביוון. הם היו נטועים באדמתם, הם דיברו את שפתם. ואילו אצלנו כל כך הרבה היה חסר. אמנם היו ניצנים ראשונים של התיישבות תחת מרותו של השלטון העות'מאני הקשה והנוקשה, אבל תו לא. כלומר, הרצל יצר יש מאין. הוא הפך את הציונות לתנועת המונים, הוא יצר את הכלים הארגוניים והכלכליים של ההסתדרות הציונית, ואולי חשוב מכל, הוא נכנס ויצא מחצרות מלכים ורוזנים כשווה בין שווים. זה לא דבר של מה בכך למדינה יהודי, כי לא היה דבר כזה. לא היה מדינה יהודית. היו מדינאים שהיו יהודים, אבל לא היה מדינאי של היהודים, בוודאי לא עיתונאי מחזאי, בן 36, בלתי נתפס. אבל הרצל ניחן בגאוניות אדירה להתמצא בסבך הבריתות והאינטרסים של חותכי הגורלות באירופה. הוא ניצב סקוף גב מול הקייזר והסולטן, מול שרים, מול נגידים. את כולם ניסה לשכנע אותם לא רק בדבר הצדק שלנו, הוא ניסה לשכנע אותם כמדינאי אמיתי בדבר התועלת שתצמח להם אם יסייעו בהעברת היהודים לארץ הזאת, לארץ משלהם. ובד בבד, כמנהיג מפוכח, הוא נתן דעתו על האנטישמיות הגואה. הסכנה הייתה ברורה לו, ועל כן ביקש להקדים ישועה לפורענות, גם בתחנת לילה באוגנדה. הוא ראה את האסון הממשמש ובא. לאחרונה קראתי את המהדורה החדשה של ספרו המרתק של סטפן צווייג. השופטת שאלה אותי מה שמו. ובכן, הנה שמו, העולם של אתמול. צווייג היה מגדולי הסופרים של המאה ה-20, מגדולי הגדולים. זה היה יהודי, בן התרבות הווינאית, והוא מתאר את קשרי היצירה שרקם עם הרצל. הוא פגש אותו כשהוא היה בן 19, כשהוא בא להגיש לו מאמר. הרצל, גיליתי, אני לא ידעתי את זה, הרצל עבד כעורך מוסף הדעות, לא עמוד הדעות, מוסף הדעות, של הנוי פריי פרס, שלוש שנים לפני, שהוא כבר בתוך התנועה הציונית ב-1901, ומגיע אליו הסופר הצעיר הזה. צווייג כותב על הרושם הכביר שהרצל עשה עליו, ואחר כך הוא מתאר את הלווייתו של הרצל ב-1904. הוא מתאר כיצד יהודים אבלים נערו מכל העולם להלוויה בווינה, מאיסטנבול ומבולגריה ומפולניה ומגרמניה. רבים מהם היו אחוזי חרדה שחלום התחייה התנפץ לרסיסים. ובכן, זה לא קרה, ידידיי. החוזה מת, אבל החזון לא מת. הציונות המדינית של הרצל חדרה לתודעת העולם, וב-1917,
לפני 100 שנים, פורסמה הצהרת בלפור. לא מעט בגלל ההופעות המזהירות של הרצל בבריטניה. גם את זה חזה הרצל. בקונגרס הציוני הרביעי בלונדון ב-1900, הוא אמר, אנגליה הגדולה, אנגליה החופשית, אנגליה הצופיה על פני כל הימים, תבין לנו ולשאיפותינו. מפה ימהר ויתרומם הרעיון הציוני במעופו. לולא המפעל שהחל בו הרצל, ספק רב אם הצהרת בלפור על בית לאומי לעמנו הייתה באה לעולם, ובעקבותיה